גדלה. בואו נדליק את המדינה הזאת! אתם מוכנים חברים שלי? חמד את הנרגילה בבקשה. שם לשמור כל המקום סטנדרטים וקטים אז בוא נזרום פסטיבל פנג'ויה על אבוקסי סרידר פותח את הבוקר בצלצול שמבשר שלאורי נדחתה עסקת טיעון והתחיל עם איזה מישהי ויש לה חבר מסתבר על אוף הארץ טקוונדו עינוי אשרה פוצץ לו את הפנים זה מסוכן להתעסק אומר לו בוא זריז אבל לנו הוא צועק בחורה חשמלית צ'וצ'יה אמיתית רוקדת על הבר בחורה חשמלית מזמין פתאום פרצוף מוכר הוא היה באחור אבל לא רישיקו ועכשיו יש דברים בחורה חשמל בוא תכין כבר את הראש כי אין ממה לחשוש לך לשים השאלות תכין אותו כבר יד בה קיבלו כבר את המסיבה כי השוטר כבר בא את התשובות עוד תקבל מחר בתחנה נה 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 תרבוקות טופים בסמוסה די חשמל מלבין אני הוא איש הברדק, במסיבה נדלק עשה לי כוס גדול חזק עוד שאני נדרם אני רואה כוכבים, לא מביא ערבובים תיקחו אותי לשירותים שלא אקיר אני מביט למעלה משתלט עליי כישוב והבוקסיס מספר לי שאני יכול לעוף בוא שחרר את הידיים עוד שנייה לשיגעון עזוב את הוודקה אח שלי יש לי רעיון גם אני יכול לעוף כשאני זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים חשגוזים חשגוזים כמו לדקור במים שחרר לי את הגוף התנחת השנתיים חצוף בזכותי תבוא כפרת התנאי אז בוא שלוש שותפים לשלוות היוצאים כי לאבוקסיס יש שרים לעולם לא נמטוש זה 200 מראש ואנחנו אחד, שתיים, שלוש שלוש שותפים את החשבון לא סוגרים איך שרפו את השרים מגלים איך פתאום בסופו של היום לשלוש שותפים לא שמרו את המקום אמרתי חד שחלו הודעה חצי שעה לפני לשלוש שותפים לא שמרו את המקום תודה רבה אבוקסיס בוא נקפל
לקפל פה את הדברים, אחי. די, הרגת אותי.